ערב טוב, חדשות בירוק. והפעם דווקא מהאזור הצהוב של ישראל, עם הצילומים האלה שמגיעים אלינו ממצודת פטיש שבפארק אופקים. שם מתקיים כל יום שישי פסטיבל אוכל אתני. מאכלים מרוקנים, טוניסאים, עיראקים, תימנים ועוד. הפסטיבל יימשך עד סוף חודש מרץ. שרב היום בחוץ. מי זוכר שרק לפני שבועיים היה אצלנו שלג? זו יונת המעבר שהיא גם זמן המחלות. שמעון שמלה, המכונה מרפא הבוסם, לקח את צוות החדשות שלנו ליערות קברי. שם, כמו בכל היערות בעונה הזאת, גדלים צמחי מרפא. אוצר אמיתי, בשפע ובחינם. כתבתו של איתי רפפורט. שמעון שמלה מנהריה הוא מרפא בצמחי, מומחה לכל מה שקשור בצמחי היערות. היער כך נראה הוא מבחינתו בית מרקחת אלטרנטיבי. עלי אחד ליום של מליטה רפואית. יכול לתת לך תהליך של ניקוי וטיהור אנרגטי אדיר, אין לך יותר. פשוט אין לך, ההתקררות, רמת ההתקררות של האדם מתחסנת, האדם מתחסן בצורה טוטלית, והכי חשוב זה לאכול. אבל את צמח המרפא המפתיע ביותר מגלה שמעון דווקא בשדה הקוצים הזה. אנחנו שתי תאי סירפדים שידוע בסגולות שלו לניקוי הדם וניקוי הגוף ובכלל להעלאת המרץ. מעניין לגלות שאת רובם המוחלט של צמחי המרפא האלה מותר לקטוף. העיקר שנהיה בריאים. ולסיום, בנפאל החליטה חברת תעופה מקומית להתנדב ולאסוף 17 אלף קילו של זבל שהשאירו אחריהם תיירים על הר האברסט. ככה מקווים שם לשפר את המאזן האקולוגי בהרי ההימלאיה. ובינתיים, כאן אצלנו, ועד למהדורה הבאה, צאו, תטיילו ותיהנו מכל הירוק שמסביב. לא הייתי נותן שהכלב שלי ייפול בידיו של הווטרינר העירוני שיחשף הערב בכל בוטק. הדוקטור הזה הורג כלבים בסיתונות, וגם כשאסור, גם כשלכלב יש בית אוהב ודואג. התחקיר המלא והתמונות הבלעדיות.